בואו נדבר על מדינת ישראל היהודית והדמוקרטית. אני רוצה לפנות ספציפית אליכם, אחים ואחיות שלי, שעדיין תומכים במהלכי הממשלה. אתם תקראו לזה רפורמה משפטית, אני אקרא לזה הפיכה משטרית, אבל בואו נעזוב את זה רגע, פליז, אל תסגרו את הסרטון, תנו לי את הדקה-שתיים האלו. אני רוצה לנסות בקצרה, ממש, להסביר לכם את הסיטואציה של החודשים האחרונים, וכמה היא הזויה, ולמה אנחנו, מאות אלפי אזרחים ואזרחיות, יוצאים לרחובות יום אחרי יום, שבת אחרי שבת, ועוד מיליונים תומכים בנו מהבית. כדי לנסות להכניס אתכם לראש שלי, אני רוצה שנעשה סימולציה קטנה. תחשבו מה היה קורה אם בוקר אחד הייתה קמה ממשלה בישראל שמחליטה שמהיום ואילך ישראל היא לא יהודית יותר. אין יהודית ודמוקרטית, רק דמוקרטית. אין יותר התייחסות וימי שבתון בחגי ישראל, יום המנוחה עובר משבת לראשון, מבטלים את חוק השבות, אין נישואים כדת משה וישראל, אין כשרות, זהו. אין יהודית, ישראל הופכת בתהליך מהיר של שנה-שנתיים להיות סתם עוד מדינה דמוקרטית, אבל לא יהודית. איך הייתם מרגישים? איך היה מרגיש אדם דתי או אפילו אדם לא דתי, סתם אדם כמוני שמאמין שישראל חייבת להיות גם יהודית וגם דמוקרטית? האם הייתם מצפים מכל אותם אנשים להתעלם כאילו כלום? לקבל את המציאות כי הרוב החליט להמשיך להתגייס לצבא, להמשיך ללכת למילואים, לא למחות? ברור שלא, ברור שלא. הייתם מצפים מהם לעשות כל מה שהם יכולים כדי לעצור את רוע הגזרה? גם אני הייתי מצפה. ברור לגמרי שהצבא היה מתפרק בן לילה, לא רק מילואים דרך אגב, גם סדיר. בכלל המדינה הייתה בוערת ובצדק. וזה בדיוק מה שקורה כאן. הממשלה הזו קבל עם ועדה מצעירה שהיא הולכת להוריד את המילה דמוקרטית ממדינת ישראל היהודית והדמוקרטית. הם כל פעם אמנם מדברים על סעיף כזה וסעיף אחר, אבל אם מחברים במקרו את כל המהלכים שהם כבר ניסו לעשות, את ההצהרות שלהם, את תפיסות העולם שלהם, את ההתנהגות ואת הפרסונות ואת החוקים, אפשר להבין בבירור שהם רוצים שתוך 2-3 ישראל תישאר מדינה יהודית, אבל לא ממש דמוקרטית. ומה אתם מצפים מאיתנו לעשות? שנעמוד מנגד? שנמשיך כאילו כלום? תעצרו רגע ותנסו להיכנס לנעליים של מי שהיותה של ישראל דמוקרטית זה בנפשו, ותהיו מספיק הוגנים כדי להבין שבדיוק כמו שאתם הייתם מגנים על היותה של ישראל יהודית, ככה אנחנו מגנים על היותה דמוקרטית, כי אין באמת ישראל מצליחה ומשגשגת אור לגויים בלי הגם וגם הזה, בלי היהודית והדמוקרטית. אני אישית דרך אגב חושב באמת ובתמים שצריך להגן על שני הרכיבים האלה בחירוף נפש, אבל לצערי הממשלה הזו והקיצוניים שמובילים אותה, שהם לא מייצגים לדעתי את רוב העם, חושבים אחרת. ועל זה המאבק שלנו, אבל מהם אני לא מצפה. הם פוליטיקאים, אינטרסנטים, אבל אנחנו, הציבור, העם, צריכים להסכים בינינו. לא פוגעים ביהודית ולא פוגעים בדמוקרטית, ומכבדים את שני הרכיבים האלו יחד. אם אנחנו נסכים בינינו ונכיר בזה, מעבר לשנאה שמנסים לזרוע בנו, מעבר לזלזול ולתחושה שכל אחד שהוא רוצה לכופף את הצד השני ולנצח, בסופו של דבר הם יהיו חייבים להתיישר, לא משנה כמה אטומים וקנאים הם. אז בפעם הבאה שאתם שומעים על הפגנה או על איזה אקט מחאתי כזה או אחר נגד מהלכי הממשלה, בבקשה, תעצרו את האינסטינקט הזה ותזכרו שמי שעומד מולכם זה אנשים שנלחמים על חלק מאותו שלם שכולנו אוהבים. מדינת ישראל יהודית ודמוקרטית.